שלום בנות, אני רוצה לספר לכם, לשתף אתכם באיזושהי חוויה מאוד משמעותית, מאוד גדולה שהייתה לנו, לי ולרבנית, כשהיינו בארצות הברית, בכלא שהיה שם פולארד. אז כולנו, מי שמכיר את ארצות הברית, מכיר את ניו יורק, לוס אנג'לס, יש ביניהם כל אמריקה. אני צריכים לטוס כמה שעות, מישהו תרם את המטוס הפרטי שלו בשביל זה. הגענו לשם, עוד לסוע כמה שעות, עוד איזה זמן ארוך לכל מיני בדיקות ביטחוניות שאתה לא הולך להגניב לו משהו וזה, כאילו זה מבטא כאלה השמורים ביותר בארצות הברית. פגשנו אותו אחרי שהוא היה 7 שנים בצינוק. צינוק בלי יכולת לראות שום דבר. כאילו ממש, תחשבו, אדם היה 30 שנה במאסר, אנחנו פגשנו אותו באיזשהו מקום באמצע. אני אומר לכם, זכיתי להיות הרבה פעמים בבתי סוהר. לראות איך זה נראה, לבקר אסירים כאלה, אסירים אחרים, את השיעור, כמה וכמה סוגי בתי כלא. אבל כל אחד מבין לבד, בית כלא זה מקום מדכא. זה לא מקום משמח בכלל. ודאי בית כלא כזה, ודאי צינוק, ודאי. זה מקומות עצובים מאוד. וציפינו לפגוש אדם אולי הכי עצוב בעולם. צריך לזכור שמדינת ישראל בגדה בו. זאת אומרת, כשהוא הרגיש שהולך להתאפס, אז הוא הולך למקלט בשגרירות הישראלית. אני עבדתי בשבילכם, תנו לי גב. וכשהוא הגיע לשם, סגרו את השער, לא נתנו לי להיכנס. ואז באו האמריקאים וכתפו אותו. גם אז לא היה להם שום הוכחות נגדו. אם לא שישראל סיפקה הוכחות לאמריקאים, להפליל אותו, הוא לא היה יושב בכלא. נורא, כן? אדם יכול להיות במקום הזה הכי מתוסכל שבעולם. הכי עצוב, הכי מדוכא, הכי מיואש, לא יודע מה שתגידו. ובצדק, נכון? אבל את התמונה שאני מספר לכם עכשיו, ואני רואה אותה כאילו היא עכשיו מול עיניי, למרות שזה היה לפני יותר מ10 שנים, שפגשתי אותו לראשונה, אני זוכר, מרחק כאילו של 4 מטר, 5 מטר, ראיתי את הבן אדם הכי מואר בעולם. אתה רואה אדם שכאילו פגשת חבר בכותל המערבי בשבת אחרי הצהריים במנחה. איך הוא נראה? כולו זוהר, נכון? כמו המנורה. כולו שמח, כולו אור, אהבת השם, דבקות, נכון? בערך ככה זה נראה. בבית כלא הכי שמור בארצות הברית, אדם שאין לו עבר, כאילו כל העבר נמחק, כולם בגדו בו. מדהים, מדהים הדבר הזה, זה ממש, ממש התקיים בו הפסוק, גם כי ילך בגיא צל מוות, לא יירא רע כי אתה עמדי. ממש כך. הוא סיפר לנו שאבא עליו השלום, פעם ישב איתו, אבא היה אצלו הרבה פעמים, לא ספרתי כמה, אבל הוא ביקר אותו הרבה פעמים, איך, גם כשהיה אסור לבקר אותו בכלל, אז הרב אמר, לכל אסיר יש את הכומר שלו, נכון? תגיד, אתה, כומר לא מדבר אליך, אתה רוצה את הרב, מי הרב שלך הרב? אז הוא כתב במסמכים של הבית סוהר, הרב של איזה הרב אליהו, והרב היה בא לבקר אותו כל הזמן. גם פעם אפילו היה במשפט שלו, באחד האירורים שלו. בקיצור, הרב אמר לו פעם, את הפסוק הזה צריך נקד אחרת. הוא אומר, אמר לי את זה בדמעות, הוא אמר לי את זה. זאת אומרת, הפסוק צריך לנקד, גם כי ילך בגיא צל מוות, לא יירא. פסיק. אני לא מפחד. מה שרע פה, זה כי אתה עמדי, כי גם אתה נמצא, כי גם אתה ריבונו שלנו נמצא בצוהר. והרב אמר לו את זה עם דמעות. אמר לו, כאילו, אני באופן אישי, יכול לעבור את זה. בסדר, אין לי את כל התנאים שהיה לי בחוץ.
אבל החילול השם שם הדבר, זה דבר, זה מה שהראה פה בתמונה. וכך הוא חי אגב. זה היה צורת חיים שלו. ואני אומר לכם, ראינו את השכינה ששרויה עליו. שעשה, ממש. כי אתה עמדי לגמרי, זה היה מדהים לראות את הדבר הזה. זה מאוד מזכיר את יוסף הצדיק שהיה בכלא. שכמו שכולם מבינים, הוא היה באור, הוא לא היה בחושך. כשיוסף היה בכלא. אז כתוב שהוא רואה את שר המשקים ואת שר האופים, והוא שואל אותם, מדוע פניכם רעים היום? זו השאלה הכי הזויה שיש, כן? בכלא, אם אתה רואה מישהו מחייך, אתה אומר לו, מה קרה שאתה מחייך? כולם פה צריכים ללכת עם ראש באדמה, בדיכאון, זה הכי טבעי. זה המצב הבסיסי. לא שואלים אדם למה אתה מחייך, למה אתה עצוב, שואלים אדם למה אתה מחייך. אבל יוסף השרה סביבותיו במקום הכי נמוך בעולם, ממש גיא צל מוות, בכלא במצרים, בתור עבד, כאילו מה יכול להיות יותר נמוך? היא השרה סביבו אווירה של אור, של שמחה, של אמונה, שכל מי שעל ידו היה אמור לחייך כל היום. ואם מישהו לרגע לא מחייך, מה קרה? איזה אסון אחת עליך? מהמקום הזה אגב, זוכה יוסף להגיע למלוכה. למה זוכה להגיע למלוכה? כי כאשר פרעו בדיכאון, אומר לו שר האופים, שר המשקים, אומר לו, יש אחד בכלא שהוא נער עברי, יודע לפתור חלומות. ואז הוא פה, וכל המשך ידוע. זאת אומרת, מהמקום הזה שאדם חי ככה, באור, גם כשהוא נפגש עם פרעו, איך הוא נפגש איתו? שפוף, מקופף, כמות, עבד, או נפגש אותו כמו מלך עם מלך. הדו שיח ביניהם, הוא לא דו שיח של עבד מול מלך. הדו שיח של מלך עם מלך. כך הוא מדבר איתו, איך הוא מדבר איתו? מה הוא אומר לו? תשמע, זה הפתרון, ויש לך עצה. אני ביקש ממך עצות. נותן לו עצה, ופרעה אומר, וואו, אתה מתאים. אם הוא היה עם נפש עבד, כן? עם ראש של עבד, עם צורת חשיבה של עבד, צורת חשיבה של אסיר, הוא לא יכול בשנייה אחת להחליף את התודעה שלו מתודעת אסיר לתודעת משנה למלך. זה בלתי אפשרי. אבל אם הוא כל הזמן חי בתודעה של החלום שלו, אז הוא מסוגל. אז פולארד חי ככה. זה לא סיפרו לי, ראינו בעיניים. הוא אדם שהיה יושב, כשאנחנו פגשנו אותו, כל דקה שלו ספורה בכלא לא לבזבז דקה. קם בבוקר, חצי יום יושב, לומד תורה. ממש, לומד מסכת, עוד מסכת, עוד מסכת. וחצי יום יושב ועוסק בתחום שהוא טוב בו, במדעים, יש לו ראש, היה לו ראש גאוני. איך לפתח את ישראל גם מבחינה טכנולוגית, כל מיני מחשבות, עצות, בתחום האנרגיה, בתחום הטכנולוגיה, וגם מבחינה חברתית. מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לחזק את החברה הישראלית, לתת לה עוצמה, לתת לה כוח, לתת לה עוד שלב לעלות. יושב אדם 30 שנה בכלא, לא דיכאון, לא כדורים נגד התאבדות, לא, כמו שרוב אנשים במצבו היו מגיבים. רוב אנשים במצבו היו צריכים להתאבד. או מתאבדים, או משתגעים, או הולכים לפסיכיאטר. והוא ממש לא. כולו מלא אור, מלא זה, מלא אמון, מלא עוצמה. אני מניח שרוב האנשים ששמעו עליו לא מכירים את המקום הזה, כי לא נפגשו איתו, כי לא היה אפשר להיפגש איתו. אבל אני שפגשתי אותו, ישבתי את השעות, אספר לכם את זה, זה מדהים לראות את זה. זה אגב לכולנו גם, נכון. אני אומר, אנחנו ברוך השם לא בבית סוהר ולא במקום כזה. אבל יש לפעמים מצב שאדם, משהו לא הלך לו בדיוק כמו שהוא תכנן, כן? הוא נכנס לשפיפות כזאת, נכון? קורה? קורה? אז תחשבו על הציור הזה, בסדר? תחשבו על הציור שציירתי לכם עכשיו, ומבחוץ זה קל.
כשזה מישהו אחר, קל לנו לשפוט, קל לנו לראות, קל לנו להבין. קל לנו להבין שאם הוא היה מרשה לעצמו לשקוע, הוא כבר לא היה חי היום. ומכיוון שהוא היה לו יעד, נכון? לכן הוא ניצח, לכן הוא חי, לכן הוא שורד, לכן הוא קיים. ולכן הוא יעלה ולכן הוא יעשה עוד הרבה למען עם ישראל. הוא כבר עשה, הוא כבר עשה במה שהוא עשה, כבר עשה בעצם השיעות שלו בכלא. כן, עצם השיעות שלו בכלא, במקום שבו הוא נמצא, יוצרת לכולנו איזו תנועה בנפש. בוודאי כשהוא יבוא. וזו בחירה שלנו. אגב, זה לא רק בחירה שלו, שלנו, זה בחירה של עם ישראל לדורותיו. תחשבו בנות, תראו כמה זה פשוט. עבר עלינו בגלות, מה שפה לדבר בכלא פחות או יותר, אולי יותר גרוע, נכון? גירושים, ביזה, פרעות, מה לא, נכון? עם אחר, מה קורה לו? מתפרק. מתפרק, אף אחד אומר, אני מעדיף לא להיות יהודי. אפשר להתנצר, אפשר להתאסלם, אפשר... היו כאלה שעשו את זה. אפשר להיות בלתי מזוהה. אפשר, למה לי להיות חלק מהקהילה הזאת שהיא כל כך סובלת? אם אפשר ברגע להחליף זהות. והיו כאלה שעשו את זה, אבל העם, הליבה של העם, לא ויתרה. למה? למה לא ויתרה? איך לא ויתרה? כי החלום. כי החלום, כי יש יעד, כי יש מטרה, כי יש... יש למה לחתור. אפשר, אתם ודאי מכירות את הביטוי שאומר שאפשר לסבול כל דבר אם יש לך סיבה בשבילו. ויקטור פרנקל. בדיוק. ויקטור פרנקל, אתם מכירות את ויקטור פרנקל? פרופסור ויקטור פרנקל עבר את דקאו, את טרייזנשטאט ואת אושוויץ. שלושה מחנות השמדה. היה פסיכיאטר בווינה לפני השואה. ו... כשהוא יצא ב-1946, השנה אחרי השואה, כתב ספר שתורגם לעשרות שפות והודפס במיליוני עותקים. ספר קטן, שאומר, איך, אומר, אני ראיתי אנשים חזקים, הכי חזקים, גופנית, שקורסים, ברגע שהתברר להם שאין להם בשביל מה לחיות. נניח, הוא חשב שאשתו חיה והוא חי בשבילה, וכשהסבר לו שאשתו מתה, ביום אחד הפך להיות חצי בן אדם ומת, כאילו איבד את חייו. ואנשים שהיה להם מה לחיות, אפילו הם יהיו חלשים. הם שרדו כל התמודדות. וזה הסיפור של עם ישראל. יש לו יעד לתקן עולם במלאכות שדי, מלאה כל ארץ דעת השם, לא יסלה גולגול. יש לנו יעד, ירושלים, עלייה, גאולה, כן? אז יש גירוש ספרד, אז יש גירוש פורטוגל, אז יש אינקוויזיציה, אז יש מסעות הצלב, אז יש שואה. יש לנו יעד, אנחנו דבוקים בו, ומנצחים. אגב, יש מאמר גאוני, כתב אותו תלמיד של החתם סופר. הוא אומר, מה הסיבה שיש התבוללות אצל הרפורמים? של 70%, שאין שם ילודה, אין שם הנישואים, כן, 50% למתחתנים, ילודה הכי נמוכה בעולם היהודי, זה שם, למה? אומר, כולם חושבים שהם, כי זה טעם הנוחות, כי הם מזלזלים, אומר, לא, זה סיבה אחת, ברגע שוויתרת על ירושלים, אומר, בעיית הבעיות שלהם, שהם מחקו מהסידור ובני ירושלים. שמחקו מהסידור עוד כמה שופר גדול לחירותינו. ברגע שאתה אומר, ברלין זה בשבילי ירושלים, או ניו יורק בשבילי זה ירושלים, זה היעד שלי, אז אין לך שאיפה, אין לך יעד, אז למה לוותר על הגויה, ולמה לוותר על הסטייק חזיר, ולמה לא לנסוע באוטו לבית כנסת, ולמה. אין לך יעד, כשיש לך יעד, אתה אומר, אני מוכן להקריב, כי בסוף,
אני הולך להיות פה משהו טוב. יש יעד. יש יעד אז אפשר. ובמיקרו קוסמוס אומרים, כן? פולארד, זה הסיפור שלנו. תורך בן אדם שרד את את הכלא, שאני לא יודע אם יש מישהו שבדור שלנו עבר דבר כזה. אני חושב שאין. זאת אומרת, בארצות הברית אין דבר כזה. לא יודע איפה יש. אני לא מאמין שיש. בארץ אין דברים כאלה. אין, משהו עבר. אין, והבן אדם, אני אומר לכם, לא שפוי. מואר, כן? כולו מלא אור, מלא, מלא, וגם ככה החיים שלו. זה הסיפור. עוד סיפור? יש הרבה סיפורים עליו. אני חושב שבאמת הדבר הכי משמעותי שאפשר לקחת מהסיפור שלו זה להבין מה אדם אחד יכול לעשות. הוא סיפר לנו שהדבר שהכי הניע אותו זה הסיפור של השואה. אני לא יודע אם אתם כולנו מכירים את הסיפור, אבל במלחמת העולם השנייה, ההנהגה של יהדות ארצות הברית הגיעה לרוזוולט. רוזוולט היה נשיא ארצות הברית, ואמרה לו, למה אתם נותנים לגרמנים להשמיד את היהודים? מה אתם רוצים שנעשה? תפגיזו את פסי הרכבת, תפוצצו את מתקני ההשמדה. זה יכול להציל, היה יכול להציל, אם האמריקאים היו עושים את זה, לפחות מיליון יהודים. מיליון יהודים. לא נתפס. אז הוא אמר להם, אנחנו מרוכזים במלחמה בנאצים. הוא אומר, בסדר, לא ביקשנו שזה במקום. מטוס חוזר מהפצצה. שמת בו 100 פצצות, 50 הוא הטיל, 50 הוא חזר. נכון? בדרך חזור, תוריד פצצה פה, פצצה פה, פצצה פה. נגמר הסיפור, תציל מיליון יהודים. אז הוא שאל אותם, אתם אמריקאים או יהודים? ברגע זה נסתמו פיותיהם, נסתמו טענותיהם, יצאו כולם מבוישים מהחדר שלו, ובזה נגמרה השיחה. אומר, למי אתם דואגים? לאינטרסים של אמריקה או לאינטרסים של היהודים? תחליטו, מה הזהות שלכם? מה הזהות שלכם? והם פחדו לומר, אנחנו יהודים. זה האחים שלנו. ואני אומר, הוא דרש מהם, אני מבקש מכם לשכוח את הזהות היהודית שלכם, להתמקד בזהות האמריקאית שלכם. אני לא מצפה שאתם תלחצו עליי באמצע המלחמה, להפגיז את מוחות ההשמדה. והם לא היה להם את המקום לבוא ולומר לו, אנחנו יהודים. הוא אומר, בזה שהיהודים לא היה להם, בבחינה פוליטית, הכוח של היהודים באמריקה הוא מאוד חזק. גם היום. הם שולטים בהמון מקומות מפתח, בתקשורת, בתעשיית, בהוליווד, בכלכלה האמריקאית. הם יושבים עם כדי כוח מאוד חזקים. כל נשיא אמריקאי, חי מהם, התרומות שהיו עכשיו לבחירות בארצות הברית, רוב התרומות, לא יודע אם רוב, אבל לפחות חצי מהתרומות שכל אחד מהנשיאים קיבל, זה מהעשירים יהודים. למרות שהאחוז המספרי שלהם בקהילה בארצות הברית הוא לא כל כך גדול, כן? הם 5% בערך, אבל התרומות הם בערך ב-50%. זאת אומרת, יש להם הרבה השפעה. מה אין להם? חוט שדרה. אז אמר לנו פולארד, אני באתי לחפר על מה שהם עשו. באתי לומר, אני יהודי. עכשיו אני אספר לכם שפעם הגעתי לקהילה, קהילה מאוד גדולה של יהודים בניו יורק. בכנסת ענק, ענק. היו שם מאות מתפללים. והייתי לתת שיעור שבת אחרי הצהריים. אני מספר לכם את הסיפור כהווייתו.
אמרתי להם, אני בא לתת לכם שיעור על יונתן פולארד. מה קרה לקהל? כולם ככה. כאילו, איזה גל של רוח שערה נשבה ממני, ועיף את כולם, נדביק אותם לכיסא. כל אחד לא רואה מה שאני עושה. אבל אני יושב, אני עומד על הבמה, אני רואה את כולם. כולם פום! כאילו זרקתי להם אבנים. מה קרה? מה קרה? מה קרה? למה אתם לא יכולים לשמוע? מה קרה? פולארד, רק אל תדבר על פולארד. למה זה אל תדבר על פולארד? כי פולארד שם לפניהם שאלה. אתה אמריקאי או יהודי? מה אתה? וזאת השאלה הכי גדולה ששואלים האדם שמגיע לשמיים. מה השאלה הכי גדולה ששואלים את האדם שמגיע לשמיים? מי אתה? מי אתה? מה השם שלך? איך אתה מזהה את עצמך? שאל אתכם, מה אתם תענו כשתגיעו לשמיים? מי את? מי את? איך תזהי את עצמך? את השם שלי. דהיינו, מה? תגדיר את עצמך. מה את? מה את יודעת זהות שלך? מה? אני ישראלית, אני יהודית. מה? מה זה? אני בת מדרשה? חלק מהעם. בסדר, תגידי, אז אני חלק מהעם ישראל. זו תשובה. אני שאלתי פעם, מנהל בית ספר, הכי יוקרתי, אני חושב, בניו יורק, בארצות הברית, למה אתה מחנך את התלמידים שלך? אני חייב לומר לכם, בנות, ששמעתי מה הוא אמר לי, כמעט לפיתי קריאה. שאלתי אותם, מה הזהות שאתה מחנך את התלמידים שלך? הוא אדם חכם, אינטליגנט. אז הוא אמר לי ככה, בושה לומר, אני מתבייש לומר לכם, קודם כל אמריקאי, אחר כך ספרדי, אחר כך יהודי. אתה משוגע? אני ספרדי. אני בחיים לא אגדיר את עצמי ככה. זה הגדרה שלי, זה אני. מה פתאום? פעם הנכדה שלי שאלה אותי, אבא, סבא, אנחנו ספרדים או אשכנזים? אמרתי לה, את לא יודעת, הכי טוב. זה לא הזהות שלי. זה זהות גלותית. זה הזהות שלי. חס ושלום. כשאדם חי בגרמניה ומגדיר את עצמו גרמני בן דת משה, זה הסוף. זה הסוף. זה הגדרה שלך, זה מה שתגיע בשמיים? אני גרמני בן דת משה? אני מזדהה עם התרבות הגרמנית. יש ביטויים כאלה אצל כל מיני פילוסופים גרמנים לפני 150 שנה. וזה הזה, אתה קורא את זה היום, אתה פשוט נדבק לכיסא. מה הזהות שלך? מה הזהות שלך? שזה זהות מאוד משמעותית. שאדם מדעת לזהות את עצמו. לא אם סיפרתי לכם פעם, אבל זה סיפור מעשה שהיה. היה כך היה. יש, הייתה לי שאלה. כשאני זכיתי להתחתן עם אשתי, נולדנו ילד, עמיחי שמו הבכור, גדל והגיע לגיל 5, ואמרתי לעצמי, הנה, הגיע הרגע לספר לבני והגעת לבנך, נכון? ליל הסדר. מה אתה צריך לומר לבן שלך בליל הסדר? מה צריך לומר לבן שלך? לא הסיפור הזה במצרים. להשאיר אותו, אבל יש משהו חשוב, הכי בסיסי, זה, התורה חוזרת לזה 4 פעמים, 5 פעמים, אולי 6 פעמים. איך אני אמור לספר לו את הסיפור? בדיוק. אני אומר לו, עמיחי מותק, הייתי במצרים. חטפתי מכות, אגבתי עוד כואב, אל תשאל, פרעה וזה, מספר לו את הסיפור על עצמי. כן? ואל תשאר, בסוף הגיע משה, איזה נס היה. ספר לו, מקדם, לקחת, זה הלכה, נכון?
כך צריך לספר את הסיפור. טוב, מה קורה? גיל 5, הבן שלי מקסם, אבא לא כואב לך בגב, הכל בסדר. הכל בסדר מותק. כן? גיל 6, 7, 8, 10, בגיל 10 הוא מסתכל עליי, אני מסתכל ככה, רואה קצת את הזווית, המבט שלו או כזאת, לא כמו שהיה לפני כן. אבא, מתי הייתה יציאת מצרים? אני אומר לה, 3,300 שנה. ובן כמה אתה, אבא? אז לא היית במצרים. אז סתם עבדת עליי, אה? שאלה? שאלה, הבנות? שאלת מפתח, מה זאת? זה יבוא לכם עוד מעט. תתארגנו. מה תעשו? מה תענו? שהנשמה שלנו הייתה שם. הכל נכון. טוב, כיוון שאני עמדתי בפני הקושייה הזאת, יש לי תשובה יותר טובה. כששואלים אותי, אני אספר לכם. אני אעשה לכם, עליכם את הטסט. תגידו לי, אתם שמעתם על מלחמת ששת הימים? כן. מי ניצח? אנחנו או המצרים? אנחנו. מי? אנחנו. הייתם שם? לא. מה זה אנחנו? מה זה אנחנו? אנחנו אחד. הכל אתם רוצים, אל תנו תשובות, התשובה ברורה. ברור, בסדר? אם אתם אומרים אנחנו, אז אתם בריאות. כי אתה אומר, האנחנו שלי, זה לא רק מיום שנולדתי. נכון? אז אנחנו שלכם זה גם מלחמת העצמאות. מי ניצח מלחמת העצמאות? מי ניצח מלחמת העצמאות? מי היה בשואה? מי יצא ממצרים? זהו. המצווה הראשונה של האבא, זה להסביר לבן שלו, מי זה אנחנו? ולכן הוא מצווה לספר לו את זה בצורת אנחנו, לא בצורת הם. עמיחי, זה אני ואתה, זה אנחנו. וגם אתה תספר לבן שלך את האנחנו הזה. זה המצווה הראשונה של אבא. לומר לבן שלו, מי זה? אנחנו. כי זאת השאלה הראשונה ששואלים את הבן שלך בשמיים, אחרי 120, מי זה אנחנו שלך? זה המפתח. אם האנחנו שלך, אנחנו שלך, שאני יהודי, גם אם התברר שמדי פעם אכל אדם סטייק לבן, ואכל בשר וחלב, אבל הוא ישראלי בארץ ישראל. זה דין, זה אגף אחר בגיהנום שבשמיים. משהו מאוד מינורי. אם בכלל. למה אם בכלל? יש בגמרא סיפור. הגמרא אומרת שאברהם אבינו יושב בפתח גיהנום, לא נתן להכניס אנשים שהם מזוהים באנחנו הזה. אומר אברהם, לא, לא, אין כניסה, אני מצטער, זה לא, זה שלי, לא, לא, אין כניסה. טוב, לא ניכנס לשאלה מה קורה בסוף, לא משנה, אבל בשורה הבסיסית, אם האנחנו שלך זה עם ישראל, אז זה לבל אחד. אם האנחנו שלך זה אמריקאים, זה לבל אחר. זה לא פשוט להיות ישראלי כשאתה אמריקאי. לא פשוט. הייתי פעם בבית ספר תיכון, יוקרתי, אולי הכי יוקרתי בניו יורק. וסיפר לכם כל זה בבית ספר יסודי, בתיכון. הגעתי לפני 4 שנים, 5 שנים. הייתי כבר חמוש בכל התובנות שאני מספר לכם. ואמרו לי, הרב, בוא, תן שם שיחה. טוב, אני כבר אדם חשוב, אני יכול להציב תנאים. אמרתי, אוקיי, אני אתן שיחה. אני שואל את המנהל, על מה אני יכול לדבר? אני, מה שאתה רוצה. אמרתי לו, אני אומר לך, אני אדבר, אתה תקבל טלפון עם ההורים. אמר לי, דבר מה שאתה רוצה. אז סגור? סגור. אספו שם את כל השביעית שמינית, מאות תלמידים, תלמידות,
אמרתי שמה, אמרתי לי שם יחוד קודשי בריחו השכינת. אני אלך להפוך להם את האנחנו עכשיו. ועמדתי שם, וסיפרתי להם מה זה עם ישראל, מה זה השלרות של עם ישראל, מה היה בעם ישראל, מה זה הגלות, מה קורה עכשיו בארץ ישראל, איך עם ישראל קם מתחייה, איך הוא חוזר עכשיו למלא את השליחות שלו ונברחו ברקו משפחות האדמה, ואני אומר להם, מה אתם עושים בניו יורק? עכשיו הזמן לעלות. מה תעשו פה? עוד מיליון שקל, עוד מיליון דולר, מה תעשו פה? תעלו! אני מדבר, אני רואה את כל המורים מחבירים. כל אחד מחפש את המפלט. ואני ממשיך, קיבלתי רישוי, לא? נכנסתי בהם. והתקשיבים, התלמידים מקשיבים. צעירים, הראש פתוח, הוא לא נעול עכשיו בוול סטריט. הוא פתוח, תשמע, הוא צעיר, הוא מחפש את האמת, כן? גמרתי את השיחה. טוב, כולם קמו, אנחנו כפיים, הבאנו שם. שבו, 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 שבו. כל המורים משתיקים אותם, תחזרו לקופסאות. יצאתי משם, אז דיברתי עם הרב של המקום, הרב של הבית ספר הזה. אמרתי, תגיד לי, אתם יש לך אמריקאים יהודים? אמר לי, הרב, נגעת בפצע הכי כואב שלי. הם אמריקאים. ואתה עוררת עליהם את היהודים, וכל הבית ספר פה, הוא מחנך אותם להיות אמריקאים טובים, ספרדים, מאוד חשוב הספרדים הזה, אל תדבלו, וכן, תורמים למדינת ישראל. שגע, טורף. בקהילות שם זה, כי יש ספרדים ויש אשכנזים, וזה כל כך צבוע, חלבים, פרסים, מה? וזה גלות. בגלות, עד לפני 100 שנה, זה היה הדבר הכי חשוב. איזה עדה את, הונגריה או פולניה? רוסי, זה מה? ההונגרים מתחתנים, מרוקאים מתחצו עם תמיסאים, לא יכול להיות, זה משהו פה לא בסדר, כנראה מישהו פה חולה. זה ככה היינו בגלות 1900 שנה. הזהות הגלותית, אני תימני, אני תימני, זה הכי חשוב בהוויה שלי, התימניות שלי, הג'עלה. ואני קורדי, אז אני הקובה, זה הכי... הכי מאפיין באישיות שלי. ואני בכלל האשכנזי, הגפילטפיס, זה אני. זה לא יאומן. כמה שזה טיפשי. אבל זה אסור שזה יהיה שום מרכיב בזהות שלנו. כשאדם, כששאלו אתכם היום, לא אחרי 120, היום, מי אתם? בחיים זה לא יהיה גפילטפיס, נכון? ברור שלא. גם לא שום דבר מהמאפיינים האחרים האלה של הגלות. לא שם גלותי, לא, כלום. אני פה, ישראלי, חלק מתהליך הגאולה של עם ישראל. אז למה זה קל? כל מי שיושב פה, זה הכי קל לו. גדלתם את זה, נשמתם את זה, חוויתם את זה, זה אתם, זה בכלל לא... אבל כשבחור אמריקאי, שגדל כאמריקאי, התחתן עם גויה, פולארד. אשתו הראשונה הייתה גויה. חי בהוויה האמריקאית, אני אמריקאי, מוצלח, פיקח, קיבל את תואר ראשון, שני, שלישי, תוך שנה, כן? גם אני יהודי, כן, כזה. מיד גייסו אותו למודיעין, ופתאום נוחתת התובנה שאני יהודי. זה בכלל לא פשוט. היציאה הזאת, היא מאוד משמעותית. זה הסיפור, אגב, של יציאת מצרים, שכולנו מכירים. מפני מה יצאו ישראל ממצרים? שלא שינו שמם, לשונם, מלבושיהם.
שמם לפניו מלבושיהם, זה לא הלכה, אולי כן, אבל זה לא הנקודה המרכזית. שמם שלנו מלבושיהם, זה הכוונה מאפיין לאומי, נכון? מה המאפיין הלאומי שלך? הוא גם לוח שנה. לוח שנה זה מאפיין לאומי. אתה חוגג את הקריסמס, או אתה חוגג את חנוכה. זה מאפיין לאומי. אתה חוגג את ראש השנה של 1 בינואר, או ראש השנה של 1 בתשרי. הלוח השנה שלך, מר. זה המאפיין. אנחנו קוראים בהגדה של פסח, למה ישראל יצאו ממצרים? בזכות שהם היו מצוינים. מה זה מצוינים? לא רק הבנה 10 בתעודה, אלא מסומנים. יש להם זהות אחרת. מי שהייתה לו זהות אחרת, הוא יצא. גם אם הוא היה עובד עבודה זרה. אם הוא מאופיין בזהות היהודית, אז הוא יצא ממצרים. גם כשהוא עובר בים סוף, הוא עובר עם עבודה זרה בכיס, זה ייפול לו בדרך. כן? גם אם הוא יעבוד עבודה זרה ברגע שהוא יגיע, זה ייפול בסוף בדרך. כי בסוף הזהות, מי אתה, גובר. אז דיברנו על פולארד, את המהפך הזה שהוא המהפך הכי קשה. הכי קשה. את זה הוא עשה. אני יהודי. ואם היהודים היו עושים את זה בשואה, אומר, מיליון יהודים היו יכולים לנצל, כי רוזוולט לא היה מצליח לעמוד מולם. הכוח של יהדות ארצות הברית הוא כזה חזק, כזה בעל השפעה, למרות המספר שלהם, הלא גדול, אבל העמדות המפתח שהם מוכזים בהם, הן כל כך משמעותיות, ורק בגלל זהות של ליל הסדר. עכשיו, סיפור קצת עצוב, אבל מאוד משמעותי. פעם היה לי שיעור לתלמידים מארצות הברית. אני חוזר לשאלה של ליל הסדר, כן? וסיפרתם את הסיפור של ליל הסדר, כן? והגעת לבנך, בעבור זה עשה השם לי. אמרתי להם את הקושייה, הבן שלי, סיפרתי את הסיפור, מה שסיפרתי לכם. והגעתי לשאלה המפתח, אמרתי להם, נו תלמידים, שאלו אתכם עכשיו, מי ניצח כששת הימים? אנחנו המצרים. מה אמנו לי? הישראלים. אני עד עכשיו זוכר את התשובה. אמרתי, מי ניצח? הישראלים ניצחו. לא, הם אחים שלנו, כן. הישראלים ניצחו. אבא שלהם לא, אולי הוא אכל מצה בליל הסדר, אולי הוא אכל מרור בליל הסדר, בטוח שאבא שלהם ישב בעשבה, אבל את המצווה הוא לא קיים. כי עיקר המצווה הזה של ההורים, לטעת, בילדים את הזהות. את הזהות. אגב, זה לא משנה בכלל, כן? גם אם יש תשובת הרמב״ם, ששאל אותו פעם גר, האם הוא אמור גם לספר את הסיפור הזה באותה צורה? אמר לו, זה בכלל לא משנה. גם אתה, הזהות שאתה מספר, זה אותו דבר, כי אתה לא משנה גנטית. הוא עם... לא היה שם באמת. בדיוק, גם הוא לא היה, הוא ואני לא היינו שם באמת. אבל בזהות, אני והוא היינו שם באותו מידה. והעבודה על הזהות היא קריטית, קריטית. איפה זה מתבטא היום בחיים שלנו? אז אנחנו פה לא מתמודדים עם נישואי תערובת ועם זהות יהודית, כי כולנו פה גדלים בתוך זהות יהודית. כן? אבל זה כן מתבטא בצריכת תרבות. אני אומר לכם, זה מפתח. זה, מה שאני אומר לכם עכשיו זה אולי משימה לא קלה, אבל היא משימה מאוד חשובה. הקבוצה שיושבת פה, כן? יכולה להחליט החלטה לחיים. אם היא צרכנית תרבות
או יצרנית תרבות. אדם יכול להגיד, אני צורך תרבות, רוב התרבות שאתה צורך, זה תרבות אמריקאית. גם אם זה סרט שהוכר בארץ, זה תרבות אמריקאית. תרבות שיש לה הרבה מאפיינים, אפשר פעם לפרוס אותם, אבל זה פשוט. כן? זה נקרא תרבות של זהויות. זה התרבות הזה. אז אדם, גם אם הוא כאילו הולך עם ציצית ועם תכלת ולא משנה, ועם כיסוי ראש, הוא יכול להיות, הראש שלו אפוף התרבות האמריקאית. ואדם יכול להיות, להחליט שאני לא הולך להיות צרכן תרבות, לא הולך לראות שום סדרה בחיים שלי. אני הולך להיות יצרן תרבות. זה לא פשוט. זה מה שאברהם אבינו עשה. כן? זה מה שהרב נרי עשה, זה מה שהרב דרוקמן עשה, זה שהרבה אנשים עושים. אבל לבוא לומר, אני זה שמעצב את התרבות, שלא רק עיקרי יהודי כלפי חוץ, אלא גם הזהות הנפשית שלי ושל המעטפת שלי תהיה תרבות יהודית. כן? לא רק בכותרת, אלא גם בתוכן פנימי. וזה העבודה. כי להיות יצרן תרבות זה הרבה זהה, הרבה עמל, הרבה לימוד, הרבה אמון, הרבה חשיבה, הרבה דיוק, אבל אפשר. כל אחת פה יכולה להיות. כל אחת פה יכולה להיות. ואם רק הקבוצה פה תחליט שהיא רוצה להיות, העולם משתנה. לא צריך יותר. לא סיפרתי לכם פעם, אבל לנין, כולנו מכירים, יש עושה את המהפכה ברוסיה, נכון? רוסיה זה מדינה עם 200 מיליון תושבים. הוא אמר שעושה את מהפכה, להפיל את שלטון הצאר, ולהקים מדינה שוויונית, כמו שתכננו, כן? צריך רק 100 אנשים. לא יותר. 100 אנשים שיודעים מה לעשות, יש להם חזון, ויש להם אומץ, והם עושים את זה. 100 אנשים מספיק להפוך, לא יותר מ-100 אנשים. כל המהפכה, מי יחולל אותה? 100 אנשים. 100 אנשים שיודעים מה הם רוצים, יודעים איך לעשות, עושים, מתמודדים, אתה הופך מדינה עם 200 מיליון תושבים, מזהות אחת לזהות אחרת. כך היה. זה גם מה שקרה עם היטלר המחשמונות. גם היטלר המחשמונות אותו דבר. הרבה. 100 אנשים נחושים, שיודעים מה לעשות ועושים. נו, אתה מוכנות להיות המאה האלה? אבל זה לא, זה האמת. זה האמת. מי מוביל את החברה הישראלית? ככה, זה השאלה. השאלה היא זאת. זאת השאלה. אדם לוקח על עצמו מנהיגות מתוך ערכים, מתוך מלאות, לא מתוך ריקנות, כלילה. אז אתם פה בשביל לצבור מלאות, כן? אבל מתוך מלאות הוא לוקח על עצמו את המקום הזה, אז הוא משנה עולם. מתאים לכם? כן. יש ביטוי בזוהר, יש בזוהר, אני אומר לכם את המשל, יש זוהר, בזוהר, בכל הזוהר יש את הליבה של הזוהר. הליבה היא נסתרת, קוראים לה ספרא דצניעותא. זוכרות? איך? ספרא דצניעותא, ספר קטן, הוא הליבה של הליבה של הליבה של הליבה של הזוהר. יש עליו הרבה פירושים, יש ספר מרתק. קיצור, בהקדמה של ספרא דצניעותא, יש דו-שיח בין רבי שמעון, זה שמולנו, לרבי יהודה, זה שמעבר לנחל עמוד, כן? שניהם פה, אחד מהם. בין רבי שמעון לרבי יהודה, יש דיון. על הספר דצניעותא, ספרא דצניעותא זה הליבה, נכון? אז הם מתחילים את הספר במשל קטן. אומר רבי שמעון משל, לחקלאי, שיש לו שמגדל חיטה.
כן? והוא מומחה בגדר חיטה. ובכפר שבו הוא גודל, כדי לאכול, אז הוא לוקח את החיטה, מבשל אותה, ואוכל דייסה. והוא זה, הוא סבב, והכל בסדר. ויום אחד, תמיד הוא שולח את, את החיטה שהוא קוצר לעיר, באות עגלות, קרקרות, מעמיסות את החיטה, נוסעות לעיר, מוכר, קונה. יום אחד הוא החליט שהוא נוסע בעצמו לעיר למכור את החיטה שלו. טוב, הוא מגיע לסוחרים הגדול, לסוחר הגדול, ומביא לו את כל העגלות מלאות החיטה, והסוחר מביא לו ארוחת בוקר, תרח אצלו, לחם, חביתה, ירקות, סלט, מטובל עם כל התבלינים, מאוד תאכל. פעם ראשונה בחיים הוא רואה לחם, הוא רואה חביתה, הוא רואה זה, הוא רגיל לאכול את הביצה כמות שהיא. אוכל, הוא תשמע בחיים לא אכלתי כזה אוכל טעים. איזה אוכל טעים, מאיפה הלחם הזה? הוא אומר לו, מהחיטה שאתה הבאת לי. מאיפה החביתה הזאת? מהביצים שהבאת לי. מאיפה הסלט הזה? מהרקות שהבאת לי. אבסוט, וואי, לא ידעתי שאפשר לעשות מהחיטה שלי כזה לחם טעים. טוב, מגיע ארוחת צהריים. מביאים לו עוגה. טוען, גן עדן, לפחות גן עדן. כל ביס, כל ביס, אף על עצמו, הוא בחיים לא אכל עוגה. הוא יגיד לי, מאיפה העוגות האלה? הוא אומר, זה מהיחידים שהבאת לי. היחידים שהבאתי לך. מגיע לערב, יהיו לו סופגניות. עם ריבה. חם כזה יצא עכשיו. ואין עולם הבא. בחיים הוא לא אכל. אמרו לו, מאיפה זה? אמרו לו, מחיטים שהבאת לי. אומר רבי שמעון, הסיפור הפשוט הזה הוא גאוני. כלומר, בחיים יש שני דברים. יש את החיטים, יש את מה שאתה עושה מהם. כן? יש לאדם בחיים שני תפקידים, גם שיהיו לו את החיטים, כי בלי שיהיה חיטים, לא יהיה לחם ולא לחמניות ולא סופגניות, כן? אבל חייב שיהיה חיטים. חיטים. זה מה שרבי עקיבא נכנס לפרדס ולומד תורה, נכון? אחר כך לוקח את מה שהוא למד בפרדס, יוצא החוצה מהפרדס, והולך ומרומם את רוחו של עם ישראל. זה הסופגניות, כן? כל אחד מאיתנו צריך להיות לו גם חיטים וגם סופגניות. גם מטען להיות מלא. כשאתם פה, כן? להיות מלא, מלא, מלא. אחר כך את כל המלאות הזאת לקחת להפות מנה. פעם לחמנייה, פעם פיתה, פעם זה, פעם... לפי הצורך, כן? כל אחד לפי הכישרון שלו. אם אנחנו... נהיה מלאים, יהיה לנו אותן מחסנים של החיט, של הקמח, תבועה וכו'. ונדע גם אחר כך כל אחת עם האישיות המיוחדת שלה, עם הנשמה שלה, עם הרגישות שלה, עם הניגון שלה, עם האור שלה, עם השמחה שלה, עם הלב שלה. תלוש את העוגות המיוחדות שהיא יודעת לעשות. כן? עם ישראל יהיה, עם ישראל יקום, הוא כבר כאן, יקום עוד, כי בלי הסופגניות המיוחדות שכל אחד פה יודעת לעשות בצורה המיוחדת, כי יש כאלה שאוהבים את הסופגניות האלה, הסופגניות האלה, כן, עם ישראל יש לו הרבה צבעים, וכל אחד מאיתנו אמור לתת את התורה עם האות שלו, את נמצאת במקום שבו מלמדים אותך להקשיב לנשמה שלך. הרי זה פה, כמה שיעורים יש לך? חצי מהשיעורים פה זה. ללמד אותך, ללמד את כולנו, להיות קשובים לנשמה שלנו. שלא שיכבשו אותך במחבר, שיעשו אותך קופסת שימורים. נכון? אנחנו, אבל זה צריך גם וגם. זאת אומרת, צריך, החיטים הם אותם חיטים, תמיד הם אותם חיטים.
החיטים הם תמיד את מקבלת משהו ארוז בסקים, כולם אותו צורה. אבל מה שעושים מהם, זה העבודה האישית שלה, של כל אחד פה. אז זה חשוב מאוד, קודם כל, בשלב הראשון שאנחנו צריכים להתמלא, להתמלא בתוכן. כל שיעור, אסור, בנות, אסור לפספס פה שום שיעור. כל שיעור לרשום אותו, לחזור עליו. ואם פספסתם איזה שיעור, אז תלכו לקחת אחת מהשנייה, שיהיה לכם שום שיעור לא לפספס. זה המחסן של החיטים. שום שיעור לפספס. הכל שיעור ללמוד אותו ולחזור עליו ולשמר אותו ושיהיה לכם אוצר, יש לכם ברוך השם כבר, למדתם, לא באתם לפה כיתה א', אבל ללמוד, ללמוד, כמה שיותר ללמוד כדי שהאוצר יהיה מלא. אחר כך, בחיים יש עלו ונפקו, כן? נכנסו ויצאו. נכנסו לפרדס ויצאו מהפרדס. נכנס לפרדס, לקטוף את הפירות, את מהפרדס, לעשות מהם מרקחת. תודה רבה. השם ישמור אתכם. אמן. שכל מה שאמרנו כתורה, יהיה רצון שיהיה תפילה. אמן. שתזכו כולם להיות מרוממות את עם ישראל. אמן. יצרניות תרבות. אמן. יצרניות של אור. אמן. של אמונה. אמן. של שמחה. אמן. של בניין. אמן. של אמון. אמן. של טוב. אמן. של גאולה. אמן. אמן ואמן.